ערב טוב, אחי ואחיותיי, גיבורי הטירה. ערב טוב, חיפה. קדימה, באתם לעבוד, גלים למעלה. דמוקרטיה. אנחנו נשלח מכאן איחולים לראש ממשלתנו, נאחל לו בריאות והחלמה מהירה, נאחל לו שירד מבמת ההיסטוריה. אנחנו נאחל לה חיים ארוכים, אנחנו נאחל לה החלמה מהירה, ואנחנו נאחל לה בריאות, כי אנחנו דמוקרטיה. השבוע בני חושך ביצעו פעולת מלקחיים. מחד הם ביצעו לינץ' ביועצת המשפטית לממשלה, עורכת דין גלי בהרב מיארה, וזה בושה, בושה, בושה. זובור לפרקליט המדינה, לעורך דין עמית איסמן, וזה בושה, בושה. מפרקליטת מיועצת המשפטית לממשלה הם דרשו לאשר הפעלת כוח נגד המפגינים, נגדנו. הם ביקשו את נפשו של נגיד בנק ישראל, והכל בכדי לבנות לכל שומרי הסף במדינת ישראל לתפור להם תיקים. הם אלה שעסוקים בתפירת תיקים, הם אלה שרוצים להפיל ולהפסיד אנשים, וזה בושה, בושה. בני חושך מקדמים במהירות הבזק את החוק לביטול עילת הסבירות, שהוא חוק מורחב, שהוא חוק שכולל גם מינויים, וכל מה שנאמר לגביו הוא שקר. זה מה שהם מנסים לקדם, וזה בושה, בושה. ורבותיי, המטרה של בני חושך היא מאוד פשוטה. הם רוצים תעודת
כשרות, כשרות חמישה כוכבים, כשרות בדץ, כשרות הרב עובדיה יוסף, לשחיתות, תעודת, כשרות, לשחיתות, זה המהלך שהם מבצעים, וזה בושה. הם רוצים להשמיד את שומרי הסף, הם רוצים אלפי מינויים פוליטיים בחברות במשרדים הממשלתיים, והם רוצים את העבריין החמישה כוכבים אריה דרעי, הם רוצים אותו בחזרה בממשלה. זו התכנית וזה בושה, בושה. שלא למד משפטים, עילת הסבירות היא עילת התערבות במשפט המנהלי חוקתי, והיא כלי חיוני בארגז הכלים של שופט חוקתי מנהלי. לקחת ממנו את עילת הסבירות, הפכת אותו לשופט עקר, הפכת אותו לשופט נכה, הפכת אותו לשופט לא יעיל, וזה מה שהם רוצים. הם לא הצליחו מלמעלה, ולהכר את מערכת המשפט מלמטה. ומה שמצחיק, מה שמצחיק זה מי ישלם את המחיר, מי ישלם את המחיר. אנשים פשוט לא מבינים את האירוע. מי שישלם את המחיר אלה החלשים בחברה. מי שישלם את המחיר זה אותם חלשים שזכויות האדם שלהם ייפגעו, הם הראשונים שישלמו. וגם אלה מן הסתם שתומכים בהפיכה המשטרית, זה פשוט לא להאמין איך משקרים לאנשים בפרצוף, עובדים עליהם בעיניים, וזה בושה, בושה. היה מבין שעילת הסבירות היא זו שביטלה ההחלטה של ליברמן לעצור את התמיכות לחרדים באמצע השנה. כן, זאת עילת הסבירות שדאגה לחרדים שעכשיו רצים לבטל אותה. רק אלוהים, רק אלוהים יכול לעזור להם להבין את מה שהם עושים, כי אנחנו לא. אותו דבר החלטה של נתניהו להפסיק למגן את שדרות באמצע, כי הוא הצליח לממן רק את מחצית מתושבי שדרות, אלה שבוחרים בו. עילת הסבירות היא זו שהצילה אותם, והם עכשיו בעד ביטול עילת הסבירות. גם להם רק אלוהים יכול להסביר
בבית המשפט העליון נפתחים מדי שנה כ-10,000 תיקים. רק 10 עתירות הן עתירות חוקתיות משמעותיות. אלה המספרים. כל יתר התיקים זה תיקים שעוזרים לאזרח הקטן להגן על הזכויות שלו. ולכן אנחנו נהיה כאן, אנחנו נלחם, נלחם לאזרח הקטן, גם לאלה שלא מבינים, כי אנחנו, מה אנחנו? השבועיים הקרובים, גבירותיי ורבותיי, הם גורלים לעצם היותה של מדינת ישראל מדינה דמוקרטית וליברלית. הם קרובים והם גורלים לעצם היותה של מדינת ישראל, במידה וחלילה תעבור החקיקה הדמוקרטית, למדינה פשיסטית, למדינה משיחית. זה יביא לחורבן הבית השלישי, ולכן אנחנו כולנו ביחד צריכים לעמוד איתן. אנחנו חייבים לעמוד כתף אל כתף, אנחנו חייבים להילחם ביחד. הקרב יהיה בירושלים, הקרב יהיה בהגנה על בית המשפט העליון, בניסיון למנוע את החקיקה הנוראה הזאת בכנסת. אנחנו חייבים כולנו ביחד להגן על המבצר, אנחנו חייבים לשים את המאבק, אנחנו חייבים לנצח למען הנצח, כי אנחנו לעולם נשאר. אנחנו חייבים להילחם ולהיאבק למען הפתרון האחד והיחיד, למען אותה תוכנת הפעלה, למען אותם כללי משחק שישמרו לנצח על מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית וליברלית. אנחנו לא נחזור הביתה בלי חוקה למולדת, בלי מגילת זכויות אדם. Yeah.
לאורך יום השיבוש, ליום שלישי האחרון, המשטרה הפעילה יותר אלימות מיותרת מבדרך כלל, כולל כאן אצלנו בחיפה. רוני סעדה הוצא מרכבו באלימות ונעצר בהפגנה בבית המשפט רק משום שתלה שלט על רכבו נגד הכיבוש. רמי שלוש, צלם הארץ, עוקב באלימות באותה הפגנה. הוא מורף על ידי השוטרים על הרצפה וציוד הצילום שלו נפגע. גיל נחושתן, עיתונאי ידיעות אחרונות, נעצר באלימות בהפגנה במתם בצהריים. ארגוני המחאה דיווחו על 108 עצורים ו-12 מפגינים פצועים משוטרים ומתומכי רפורמה שתקפו אותם. שגורם לכאבים ולנזק לא מידתי ואינו מאושר כלל כאמצעי לפיזור הפגנות. לאורך היום ערוץ 14 מקור ראשון וחשבונות בולטים בימין הפיצו סיפורים על חולים באמבולנסים שנפגעו מההפגנות ואפילו נפטרו בגלל ההפגנות. עד למועד זה עיתונאים וארגון בודקים לא מצאו בדל ראייה לאמיתות הסיפורים האלה. זה לא מנע מנתניהו עצמו לשתף את הסיפורים ולהסיק נגדנו. יודעים את האמת, המחאה שלנו לא נוקטת באלימות כלפי איש ולא משחיתה רכוש. אמנם הדלקנו אבוקות ומדורות באיילון, אבל לא שרפנו עגלות אשפה וגם לא מבני ציבור. במשך 27 שבועות של המחאה אף שוטר לא נפגע מידי מפגינים, כפי שהראה בזמן ההתנתקות, בזמן פינוי עמונה ובין אירועים נוספים בעבר. השר העבריין האמון על ריסוק משטרת ישראל לוחץ על המפכ"ל ועל מפקדי המחוזות לפעול באלימות כלפי המפגינים, למלא מכסות מעצר ואפילו הרחיק לכת עד כדי הצעה להקים מכלאות מעצר צמודות לנקודות ההפגנה. דברי השר נועדו לפורר את האמון בין המשטרה לבין אזרחי המדינה. זאת הסיבה שהחל בהקמתו של משמר לאומי, זו הסיבה שבייש את המפכ"ל בפומבי וערער על סמכותו בזה שהודיע לתקשורת עוד בטרם מסר לו את המכתב שלא יאריך את כהונתו. זו הסיבה שתקף בהרסיות את ניצב עמי אשד. האדם הזה לא ראוי להיות שר בממשלת ישראל, בטח שלא עקר בביטחון לאומי. לכם. תפקיד המחאה הוא לשבש את הסדר הציבורי. זהו מעשה לגיטימי של אי ציות אזרחי. התפקיד שלכם הוא לאזן בין זכות המחאה וזכות ההפגנה לבין השמירה על הסדר הציבורי. זה תפקיד קשה, זה תפקיד כפול טובה. התנדבתם לשירות במשטרת העם, לא במשטרת הרודן.
פועלים לפי פקודות בלתי חוקיות בעליל שדגל שחור מתנוסס מעליהם. אנחנו מקווים, מתפללים ומפצירים בכם שתעשו את תפקידכם ותשמרו על איפוק בימי השיבוש שיהיו השבוע, כי יהיה שבוע עתיר הפגנות ועתיר שיבושים. הדוברת הבאה שלנו היא חיפאית, היא הייתה באיילון בליל המיישד, היא ניסתה להגן על מפגינים בגופה מפני השוטרים, היא יושבת ראש ועדת הצעירים, היא נלחמת כמו לביאה מהאופוזיציה, יש ליש עתיד ולמחנה הממלכתי מה ללמוד ממנה, ולא צריך להניש את מפלגת העבודה בסקרים על אף הכעס הרב שלנו על ראש המפלגה ועל מה שהראה לפני הבחירות. זה לא מגיע לנעמה לזימי. קבלו בבקשה את נעמה לזימי! ערב טוב לעיר האהובה שלי, חיפה! חרדים יישארו מאחור בלי לימודי ליבה, בלי חיים בעוני.
ממשיכה ומבטלת את עילת הסבירות. עילת הסבירות היא עילה כל כך חשובה לשמור על הזכויות של כולנו ושל המוחלשים ביותר. כן, זאת העילה שמנעה את הרחבת בזן פה! פה בחיפה! שרק בשנה שעברה סייעה לפסיקה החשובה של מניעת ניתוקי חשמל מ300,000 משפחות בעוני. ממשלה נהנתנית תיבת כוח ושליטה שרוצה לשלוט לבד ושכולנו נשאר מאחור. אנחנו נתן להם ממשלה. בטענה שזה לטובת נשים חרדיות. בושה! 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 ממשלה שאומרת לנשים שזה לטובתן לשבת מאחור באוטובוס היא ממשלה לא סבירה ולא לגיטימית! שמפרק את הרשות העצמאית, הרשות לקידום מעמד האישה. לסוף ההפגנה, יש לי חסידות פרלמנטרית, והגעתי לנקודה שבה השוטרים הגיעו באלימות לפנות מפגינים כדי לראות שלא תהיה אלימות, לא בהתרסה אלא לממש את תפקידי. וכתגובה השוטר מאיר רימוני הלם סוויסה הצמידי שוטר שניבה אותי משך חצי שעה עם מצלמה לאיים ולהלך על הימין. הם רוצים פה נבחרי ציבור באופוזיציה, כנראה כמו ברוסיה או בטורקיה, ולחסל את החסינות הפרלמנטרית, ואנחנו לא ניתן להם! למאבקים נחושים וחשובים, ממרד ועד ישראל ועד למרד הימאים, מהגל השני הפמיניסטי שצמח כאן בחיפה. אנחנו נלמד אותם מה זו דמוקרטיה. אנחנו לא ניתן להם שלהם, באנשים הקרובים להם. בגלל זה הם מעבירים את חוק טבריה, בגלל זה הם עכשיו מפטרים כדי ציבור יקרים כמו עורך הדין אלן רוזן, המנכ"לית לרשות לקידום מעמד האישה, כמו
כמו עורך דין אריקה זנה, ראש היחידה למיגור גזענות, הן כבר בתוך התהליך של פוסט עילת הסבירות. אנחנו מבינים טוב מאוד את הפרוטוקול הפולני שהם מביאים עלינו, ולא מבינים את הפרוטוקול הפולני. אני רוצה לומר משפט שהולך איתי דרך: במקום בו יש מאבק יש תקווה, ואנחנו שהעבירו השבוע הלוחמות המעוללות למען זכויות נשים, מאי גולן ולימור סון הר מלך. הצעת החוק הופכת את הרשות למעמד האישה לגוף פוליטי שכפוף לשרה מאי גולן, ואת מנהלת הרשות למשרת אמון שניתן למנות ולפטר ברגע. כלומר, נכון, אתם צודקים, אני רק אסביר למה. הגוף חדל להיות גוף מקצועי ועצמאי שחף משיקולים פוליטיים, והוא הופך להיות מכונת קמפיין שמטרתה לשרת את השרה מאי גולן. שרק לאחרונה שרה גולן החליטה לגנוז קמפיין שמטרתו לעודד נשים לרוץ במסגרת הבחירות המוניציפליות, רק כי הפרצוף שלה לא כיכב בקמפיין, ומאות אלפי שקלים ירדו לטמיון. שחלק מהמטרות החשובות שהרשות פעלה לטובתן הוצאו החוצה, למשל מניעת אלימות כלפי נשים, קידום חינוך, אכיפה ותכלול תחום המגדר בממשלה. כל אלה לא מעניינים את השרה גולן. את הוועדה המקצועית שליוותה על פי חוק את הרשות, בה היו נציגות ציבור רבות שחברות בארגוני נשים, הן החליפו בוועדה פוליטית. עכשיו, אם אתם רוצים להבין את היחס של הגברת לימור סון הר מלך והממשלה כולה לארגוני הנשים, אז נעמה התייחסה לזה. רק השבוע כינסה השדולה למען הפרדה מגדרית ומנעה את כניסתם של נציגות ארגוני נשים שביקשו לקחת חלק בדיון, כולל חרדיות ודתיות, רק כי הן חושבות אחרת מהגברת סון הר מלך. אז
פה באיינשטיין, דניאל הרשקוביץ, החליט השבוע שהמדינה תשתמש רק בלשון זכר בכל המכרזים מעתה והלאה. בושה! בושה גדולה! בתגובה, חברות רבות החלו לפרסם את מודעות הדרושים שלהן בלשון נקבה בלבד. כל הכבוד, תמשיכו ככה. אם למישהו היה ספק, זו ממשלה ששמה לה למטרה לצמצם את זכויות הנשים, לצמצם את המעמד השווה שלנו, להקטין אותנו, להדיר אותנו מהמרחב הציבורי, נדמה להם שהם יצליחו, הם שוב סיכוי שהם יצליחו. דמוקרטיה ישראלית, שוויון לכולם.
אני... אני בדעה שהמהפכה המשפטית מובלת על ידי הנהגה לא ראויה שאיבדה את הדרך. הנהגה שמתעלמת מרוב העם. זה לא נכון מה שהם טוענים, 64 מנדטים. משאל העם היום יוכיח שכמעט 70% לא עם הממשלה ולא עם הליכוד. מחברי ההנהגה הזו היום איננו דמוקרט, אף אחד מהם. הבת הקטנה שלי פה שמצלמת שאלה אותי מהן התעודות האלה שאני מחזיק ביד ומי הם השמות שרשומים בתעודות, מי זה פייז חסון, קייד חסון, סולטן, סעיד, נדיר, חמוד ויוסף חסון. אני דירה, אלה קרובי משפחה שלנו שנלחמו על תקומת ישראל וזכו לעיטור לוחמי המדינה. אז אני נכה צה"ל ששירת בצבא 25 שנה, בן לעדה הדרוזית המפוארת. פגוע מהליכוד, מחוק הלאום המפלה, מחוק קמיניץ הפוגעני ומחוק החשמל שאיננו מאפשר לנו להתחבר לחשמל הישראלי באדמותינו הפרטיות כצורך בסיסי, ובדומה למתנחלים באיוש ולפלסטינים בעזה המחוברים גם עכשיו לחשמל הישראלי, וזה לגיטימי, גם להם מגיע חשמל. מדינת ישראל מחויבת לתקן טעויות, להסדיר את הקיים ולתכנן היטב את העתיד. לבסוף, יוסף טרומפלדור אמר, תמיד טוב למות בעד ארצנו, ואני אומר, תמיד טוב למות בעד ישראל דמוקרטית. דיבר על משחק כדורגל, אז בכדורגל התוצאה יכולה להתהפך גם בדקה ה-92, ולכן לא מבטרים, לא מבטרים. אין להתעשת, מקבלי ההחלטות עיצבו את החקיקה לפני שישראל הופכת לדיקטטורה, ואם לא, הפגנות העם נגד ההפיכה המשטרית רק ילכו ויתעצמו עד שיצא עשן לבן. ואכן, מאחל לכולנו חירות, שוויון, ליברליות ומעל הכל דמוקרטיה. תודה לכם. ארצות הברית וישראל כבר לא תואמים, ושישראל שוללת למעשה את פתרון שתי המדינות. במצב כזה ארצות הברית צריכה לשקול מחדש האם לתמוך בישראל.
הערכה מחדש הוא הצעד המרחיק לכת ביותר שממשל אמריקאי כלשהו יכול לבצע. המשמעויות שלו הן שכאשר יש התבטאויות של ישראל על ביטול היותה דמוקרטיה, כאשר יש חקיקה של ביטול ההתחייבות שנתנו לממשל האמריקאי לאחר ההתנתקות וחזרה לצפון השומרון, ומאידך כאשר יש קריאה ראשונה מתוך שלוש להעברת החוק לביטול עילת הסבירות, הרי שהקשר המשותף בין ארצות הברית לישראל נשבר, וארצות הברית נאלצת לבצע הערכה מחדש. משמעות הסרת ההגנה הדו-שכבתית של בג"ץ כבית משפט נטול פניות בשכבה הראשונה, וארצות הברית בשכבה השנייה, כאשר היא משתמשת בזכות הווטו שלה באום, חושפת את חיילי צה"ל מדרגות הפיקוד הזוטרות ביותר באופן אישי להעמדה לדין בבית המשפט הבינלאומי בהאג. זו סכנה גדולה. ידע כל ישראלי ששולח את ילדיו לצבא, זה המחיר שנשלם במזומן עם החוק לביטול עילת הסבירות או כל חוק אחר שמשנה את מאזן הכוחות בין הרשויות יעבור. זה יהיה אסון גדול. ואז מגיעה עוד הזיה תורנית של אחד מחברי הקואליציה,
ובתוך אי הוודאות הזאת קלה בדימון. אבל אני פה להזכיר לכם את התמונה הגדולה. נוסדו בחודשים האחרונים אין ספור יזמות דמוקרטיות שפה כדי להישאר, מאות ארגוני חברה אזרחית שמאגדים אותנו, שמשביקים אותנו בהתראה של רגע. אנחנו משבשים ועוצרים את המדינה כל שבוע. אתם מבינים כמה זה מטורף בכלל? אתם קוטעים לנו לממצאים? מתי שהם לא היו, אנחנו נגיע מיושרים. כשהמחנה שלנו ער, הפוליטיקאים לא יעזו שוב להתפצל ולפעול מאגו. הפעם תנצח קואליציה שתתקן את המדינה. אין סקר שאומר אחרת. אני יודע שחלקכם מודאגים שהחרדים לא ישתלבו במעגל העבודה, אנחנו כל הזמן שומעים שהכלכלה שלנו בדרך להתרסק. חשוב לדעת, זה רק, הסיבה היחידה שזה קורה זה בגלל הממשלה הזאת, אבל ממשלה אחרת תוכל לייצר עתיד אחר. אני לא מדמיין, זה כבר קרה 3 פעמים ב-20 שנה האחרונות, ששינו את התמריצים, קיצצו בתקציב הישיבות, וברגע אחד הם יצאו לעבוד. זה יכול לקרות שוב, זה תלוי רק בנו. חשוב מאוד, רק ככה נגיע לרגע שנכתוב חוזה חדש. חיפאים, חיפאים, אני פה להזכיר לכם שמה שאנחנו עושים זה עצום. אנחנו בונים עתיד שהדורות הבאים יסתכלו עליו בהכרת תודה ובגאווה. זה בזכות כל אחד ואחת מכם. שריון, אופטימיות זה דלק. אז בואו נמשיך לתת השראה אחד לשני, להרים אחד את השני כשצריך. לפוליטיקאים אין סיכוי מול ציבור ער ומלוכד שמסכים לשתף פעולה. אני חושב שתדמיינו מדינה שבה לא צריך לחפש את המשמעות של שוויון במילון, כי הוא מתגשר לנגד עינינו כל יום. אני רוצה שתדמיינו שרוב מוחלט של המיסים שלנו לא הולך לכיסאי מקורבים, אלא חוזר אלינו בצורת שירותים נהדרים. אני מבקש שתדמיינו מערכת רווחה
שבמקום לרדוף אחריה היא רודפת אחרינו? אני רוצה שתדמיינו שכבר הפרדנו דת ומדינה וכוננו חוקה. אני רוצה שתדמיינו מערכת חינוך, חוק חינוך אחד ומחייב את כולם ללא יוצא מן הכלל, שבמקום לטפח דורות של נזקקים הוא מטפח את הילדים של כולנו. אני רוצה שתדמיינו עתיד שבו אנחנו מספרים לילדים שלנו על ימים בהם השלום היה רק חלום וכיצד הוא הפך למציאות. עדכונים מתומר אביטל. אני ממש ממש שמח שבאתם גם במוצא שזה. אני אוהב אתכם, לילה טוב חיפה. גם חיילי ולוחמי סיירת הצנחנים במילואים פרסמו מכתב התומך בהפסקת התנדבות. פורום הרפואה הצבאית התריע על הנזק לכשירות חיל הרפואה בשל הפסקת התנדבות של רופאים צבאיים. כך גם מאות יוצאי יחידות המבצעים המיוחדים, הסייבר ההתקפי, לוחמי השייטת, שלדג, בוגרי 8200 ואפילו מתנדבי המשטרה. גם ראש השב"כ לשעבר יובל דיסקין כתב במכתב כי הגיע העת להחליט מיידית על השיית ההתנדבות למילואים. זהו המעשה הדמוקרטי, הלגיטימי ואפילו ההירואי. מערך המילואים של מדינת ישראל מבוסס על מתנדבים, אנשים ונשים שאינם מחויבים על פי חוק בשירות מילואים. הם בוחרים לשרת מעבר לנדרש מהם על פי חוק, כאשר מופר החוזה הבסיסי בינם לבין מדינתם, כאשר ארצה משנה את פניה והופכת לנגד עיניהם לדיקטטורה משיחית ומושחתת, כאשר הם לא מתבקשים עוד לשרת את הממלכה אלא את המלך, והמלך הזה הוא עירום, מושחת ונאשם בפלילים. עליהם לפעול על פי צו מצפונם ולנקוט בכל פעולה לגיטימית של אי ציות אזרחי בלתי אלים. קבלו בבקשה את דודו זכאי בשיר הללויה. השיר הזה כתבו שני חבר'ה מקיבוץ עין גדי לפני, אני חושב, 50 שנה או כבר יותר. ואתם יודעים, עין גדי, כשכותבים שירים, זה תמיד צריך להיות ככה לקראת שעות הבוקר כשהשמש עולה. כי שקיעות אין בעין גדי. אז באותה אווירה, אנחנו עוד נראה זריחות, גם אצלנו. אדם חוזר, ציר יומו, צלו ברוך וגר, ואגבו צלות על חול, עומסות לו כנגר, ולפעמים
השם.